הכפתור הפעלה בצד בפעילים בצד. Thank you.
Nicht? Naja. Thank you.
Sagt ihr es nicht, haben wir noch zwei. Thank you.
Thank you.
Ja, na klar. Take that time like you don't. מתי שזרת? פעם ראשונה אולי. אתה צריך להחליף לעתים הרבה יותר קרובות. אני דל תקציב. לא, לפחות ששמים מוזיקה נורמלי. תהיה טוב.
כן. Thank you.
תמות המהנדס את המגרש. אחד, אני נתתי אחד, ועכשיו עכשיו אתה שתיים, ועוד אני שתיים.
אני עונה, אני חושב צען שתפנימה. חבל הזמן. שכחתי כי לקחת את זה מוקדם, יענו הצ'יפים האלה של פדרר. 5-3. אתה יודע את החוקים, כל פעם אני נימד צעדה לא נכון. איפה שתק? Thank you.
יודע, תוך כדי להתרכז ולענות. Go ahead.
קטן. Thank you.
Va bene. Difficile legge. Amanelo. Possiamo cambiare. Yeah.
שלנו, אתה מיישן שם? חבר, תביא לי לישן בפנים בבקשה.
too much. סוף סוף רע לי טוב. כמה? 45? Come on.
30. ברור, אמרתי טוב. בסד ולקב גם כשר, גם כאחור נושאים 40
הדאבל. לפת 15. גול נפש. אבל זה הווינר הראשון שלי על השקן. 15 דקות. שעה וחצי להתעורר. 45. סט פוינט. רגע, סורי. 4 שלו.